קוראים לנו? רומא! ולאן אנחנו הולכים? דובי משקפיים. דובי משקפיים. אנחנו מטפסים בתוך התעלה. אנחנו עכשיו הולכים לתפוס את האריה. אריה, וואי וואי וואי, איפה אריה? אנחנו מחפשים את האריה. חבר'ה, תעזרו לנו למצוא את האריה. וואו, וואו, אני מחליק מיכאל, עזור לי. וואי, תודה רבה. כן, עוד למה אני מחליק? אתה לא מחליק, תעלה. כן, אנחנו יכולים. תעלה יותר מהר. יופי. יופי, כל הכבוד. הנה, אני רואה. הנה הוא. מי? אריה פה. איפה אריה? כאן. בוא תראה לי את האריה שלך. הנה פה. וואו, אני מחליק מיכאל. אני אעזור לך. רגע, וואו, תביא לי יד. תודה רבה. אתה. רגע, אני בא. וואו, כל הכבוד מיכאל. הנה אריה. איפה הוא? כאן. וואו, הנה האריה שלנו. אני אוכל אותו. אתם אומרים שאתם לא רואים אותו, אנחנו רואים אותו. לך מפה. כל הכבוד, תעיף אותו החוצה. זהו, מטומטם. שילך. אחד מטומטם. וואו. אתה תפסיק לנמר. לך מפה. הלך. עכשיו אנחנו נתגלץ לנו במגלצ'ה של הניצחון. כן, כן, רגע. רגע, איך אנחנו עושים את זה? שים את זה במשקף. רגע, אז חכה רגע. וואו. וואו. רגע, עזור לי. כן, אנחנו יורדים במגלצ'ה. 1, 2, ושם. עוד הפעם.